אופק, תראה, בנן פינה, תראה מה אני השגתי, חבר שלי עזר לי. דבר ראשון, פרסתי לאגואיסטים ואני פרסתי לבית שלהם, הרגתי את כולם יחד עם אני וחבר שלי, אנחנו ירינו להם את הסוגרן וכולם מתו והפתח לנו השר של היהלומים, אז אני לקחתי את כל היהלומים ומחסום פרטות יצא שאמא שלא הסכים שהוא הולך לישון עכשיו והוא עזר לי להשיג את זה וזה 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 וזה. לך לישון. למה? נו, אני אבוא לך בלילה עם הסוף. אני אמצא מסוף. אני זוכר בעניינים של מוצא שבת ובעניינים הכי גדולים מחר יש אירוע. סתם מגיע ליוטיוברים כי כאילו אני לא יודע אם יש הדלפות, הם עושים משהו חדש היום? עידן, יש הדלפות או משהו? אני לא יודע אם הם עושים משהו חדש, בגלל זה הוא בא אליהם ללייבים ביום שלישי? אני לא יודע. טוב, קדימה, חייב לקרוא פה איזה משהו. טוב, בוא נקרא פוסקים. מה נקרא? עידן, מה לקרוא, עידן? אלה, מה לקרוא? יש שניות. וואו, יואו, אז תפוס לבוא. יש את האונטי החדש. ככה לפי השמועות, אתם ראיתם לפי השמועות ומה שראיתי בטיקטוק, האוגי החדש שהולך לצאת זה התמונה שלי, אתם ראיתם את זה? מי ראה את זה טיקטוק? אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל הולך לצאת בקרוב מאוד אוגי חדש בטלפון, שיהיה יותר חזק מהפיל. אתם לא יודעים עכשיו יש לי להגיד, תראו אם אני נשאר את הדרגה הזה,
הוא יוכל לתקן. כולם לא. אנחנו מופע חדש, אנחנו סבב חדש, let's go. שבוע מבורך, מועדים לשמחה, היום בשמחה תורה, תשמחו בלילה. אני באמת רוצה לשמוח בלילה. האם לקנות את אדום דרדס? מה, הוא די מגניב, אתם יודעים שהוא הולך להיות, הוא די מעניין מאוד, אוקיי, טוב, יש מחר איבנט. אהבתי את הדרדס, אוקיי, סבבה. אוקיי, זה הלוטי שלי היום. הלוטי מובילי טוב, ועל הפוקים. תשמע, אתם ניסיתם את הוויפיוס צ'ט? עשיתם קצת שומע? אליה, אתה יכול להיכנס לי רגע לבית? אתם ניסיתם קצת דברים עם הוויפיוס? מה שלכם? זאת אומרת, מה המתכונים? אתם יודעים מה המתכונים שצריך לעשות כדי להוציא דברים מדהימים? ראיתי שמישהו יצא לו את ה... באמת, את ה... כאילו... גרם את הדודו רוחות רפאים. זה לא משנה מה צריך לשים. בוא נראה גם מה קורה אם אני שם לפוקי. שאני לוקח את הפוקי, דקה נמצא לשים את אוקיי? בוא נראה מה קורה. לפוקי. אוקיי. הנה לפוקי. אוקיי. זה מביא לי 34% לקבל את הלוט מובילי. 7% לקבל את האבלידון. מה זה? איבילידון, מה זה איבילידון? כן, את הלידון, אני קורא לזה לידון. כן. יצא למישהו את הלידון הזה, כן, יצא לכם את הלידון? אתה חייב גם לגילים, מלא לא קומבינציונית? צריך להקים בעצם לא קומבינציונית בזה, אוקיי? הנה, זה הספוקי פומסקי, זה הגרם את הגדול מחדש. זה כאילו דלעת ורוח רפאים, זה מגניב. אבל השאלה אם זה אפשרי להוציא את זה, זה 4 אחוז. בוא נראה מה קורה לפני שאני מצטרף לכאן גם את הלוט מובילי. בואו נעשה לשים ברגע לוט מובילי. שמתי לספור, תראה מה קורה. אוקיי, שמתי לוט מובילי גם. אוקיי, זה נשאר אותם אחוזים. רגע, מה נשים? אין לי דברים לשים? לא יודע, מה אפשר לשים בזה? מה אתם לשים? מה לשים בתוך הוויקיו? זה צריך לעשות? מה אתם לשים שאתם לשים בתוך הוויקיו? כדי שנראה מה זה מביא לנו. אני מדבר לשים דרקון. לשים את הדרקון חמלון עם זיין
לא, זה לא כזה, אתה מגיע לכל מספר נמצא. עכשיו אני בודק. אליה, תיכנס לנו רגע מה שיש לך שם. איזה מתכון הכי טוב בוויסקי, שיש לכם מתכון טוב, כאילו מה אני צריך לשים בוויסקי שלוקחים בסיכויים את הפוקי ופוקי, את הפוקי, את מה אני צריך לשים? סיקרטים או דברים אחרים, שאני לא רוצה לבזבז, שאני לא רוצה לבזבז על דברים כל כך טובים, כי זה כאילו, זה לא ילך לי לפח. בואי, ילדים כאן במדינה, היית רוצה דברים טובים לשים בזה? ביי.